ואנחנו נתקדם להרצאה הבאה. פרופסור רוני גרנות מאוניברסיטת העברית בירושלים, רואים את הקולות חיבורים בשלל נתיבים. אחר צהריים טובים ותודה לכל מי שנשאר. קודם כל דיסקליימר, בניגוד לניה וחלק מהדוברים הקודמים, אני ממש לא מהתחום של DH, אלא ההתמחות שלי זה קוגניציה מוזיקלית. העיסוק שלי בחיבורים שבין וידאו או בין אודיו לויזואלי מתמקדת בכמה מניסויים קצרים שעשינו. אני אזכיר אותם אבל אני לא אתמקד בהם. ובכל זאת, לאור הכותרת וכל הסימפוזיון היום, מה שאני מנסה לעשות זה להתמקד במה שנראה לי כמסלולים אפשריים לחבר בין שני ערוצי המידע, הראייתי והשמיעתי, ולמעשה לבחון את הדיאלקטיקה ביניהם, כי מדובר על שני מימדים, על שני ערוצים שכל אחד יותר טוב, שכל אחד מבוסס על תהליכי עיבוד אחרים. בגס הראייה מעוניינת במשטחים שמחזירים אור, שמיעה לא מעוניינת במשטחים, היא מעוניינת במקורות סאונד. כל ערוץ מביא חוזקות אחרות, ראייה תגיד לנו מה יש שם, איפה זה נמצא, אבל סאונד בדרך כלל יגיד לנו מתי, ומספק צביעה רגשית. כל ערוץ דורש כלי ניתוח והתבוננות אחרים, וכמובן שהדבר המעניין הוא איך האינטראקציה ביניהם בסופו של דבר מביאה למשהו חדש. אין צורך להגיד כאן שיותר ויותר ספריות וארכיונים, מוזיאונים, גלריות וגופים שדואגים לשימור מידע כמו אונסקו, מתעדים בסרטונים את שלל הביטויים של המורשת האנושית, מאומנות פרפורמטיבית כמו תיאטרון ומוזיקה וריקוד, ועד לאופן שבו אנחנו מייצרים מלאכות יד או אוכל. והחומר הזה נמצא בשלל פורמטים שחלקם נולדים דיגיטליים, כמו מיצגי וידאו או אנימציה ממוחשבת, וחלקם עוברים דיגיטציה לטובת הנגשה וגם שימור. בכל מקרה, כמובן שמדובר בכמויות ענק שהולכות וצומחות בקצב אקספוננציאלי, להשתמש בביטוי שמוכר לנו מתקופת הקורונה לפחות. אז מה אני אנסה לעשות? על רקע הדיסקליימר שאני לא מהתחום, הלכתי לבדוק מה יש בכתב עת מכובד בתחום שמיועד לחיבור הזה של אודיו ויז'ואל, Digital Humanities Quarterly מ-2021, בנושאים שאנחנו עוסקים בהם זה כבר ישן, ובכל זאת אני מדברת על ארבעה נושאים, אני אתמקד למעשה ברביעי, כאולי איזה משהו ספתח לסימפוזיון הבא. אז כמובן החשודים הרגילים, הנוטציה, מה מקודדים ובאיזה אופן, כשאנחנו מדברים על אודיו ויז'ואל זה מורכב במיוחד, שיטות ניתוח שתמיד כוללות באיזשהו שלב הקטנה של המימדים, לא חשוב באיזה צורה. מה שאולי מאוד מעניין בהקשר של האודיו ויז'ואל, בניגוד לדברים שדיברנו עד עכשיו או בנוסף, זה בעצם השימוש היצירתי בשילובים האודיו ויזואליים כדרך לחקירה מגופנת וחושית, דברים שקשה לחקור אותם, או לפחות אפשר לחקור אותם באופנים נוספים מעבר למילים, וגם כמובן כדרך להצגת מידע וחקירה. והנושא הרביעי ברשימה שלהם היא למידת מכונה, כאשר הטענה היא ש-AI מסוגל לעשות בצורה כזאת או אחרת של הצלחה, מרכיבים כמו זיהוי שינוי בזווית הצילום, זיהוי אובייקטים, זיהוי פנים, סנטימנט, סצנות ותמות וכולי, ומהנימה ששמעתי פה אני יודעת שיש הרבה ביקורת, וכמובן שהוא לא עושה את הדברים באופן מושלם. הנה מה קורה כשאנחנו מתרגלים את ה-AI
אופס, לא את זה רצינו, אלא את אחורה אחורה. אנחנו מתרגלים אותו על, אני אעשה את העכבר אולי יותר טוב. כן. אנחנו מתרגלים אותו על אנשים שיושבים ותמונות של היום, והוא צריך לזהות לאוטה, נגן לאוטה, ואז הוא מזהה אותה כצלחת מעופפת, או ויולה כבננה. עכשיו, לא צריך להתפלא כמובן שהקורפוסים שאנחנו מדברים עליהם כשמדובר על אומנות הם הרבה יותר קטנים, יש הרבה פחות אנוטציה, מגוון התנוחות הוא הרבה הרבה יותר גדול ממה שיש בצילומים האחרים, וכמו שקורה בהרבה קורפוסים, הפיזור האובייקטים הוא לא אחיד, יש מספר אובייקטים שמופיע המון פעמים וזנב ארוך של אובייקטים שמופיע ממש מעט פעמים, אבל מה שאני רוצה דווקא לעשות היום זה לפנטז על היום שבו כן, AI יצליח, יצליח יותר טוב, יצליח אולי אפילו טוב מאוד. ואם לחזור לשאלה המרכזית שזה היחסים בין הערוצים השונים, אז באופן גס מאוד אפשר לדבר על מצב של תאום, שבו הסאונד והוויז'ואל מנסים לשדר דברים דומים או אנלוגיים לפחות, יחס שהוא יותר קונטרפונקטי, כלומר מנסים לשוחח ביניהם, אולי אפילו יחס אנטגוניסטי. בכל מקרה אנחנו מדברים על הדיאלקטיקה שנוצרת בין שני הערוצים, וזה מה שמעניין אותנו, החיבור. שמתי על המסך כמה מהשימושים של סאונד בהקשרים של אודיו ויז'ואל, כשהמוזיקה היא לא במרכז, אנחנו לא מצלמים פה קונצרט, אלא המוזיקה נלווית, ואתם רואים שזה מגוון שימושים רחב, ממסמן של מקום וזמן בדרך כלל על ידי הז'אנר, מוזיקה יכולה לשמש כרקמת חיבור או נקודת פיסוק, שוב בכל אחד מהיחסים, תאום, קונטרפונקט, ניגוד בין שני הדברים, הדגשה, מסגרת לשקט, הנפשה של פעולה, אם מדברים על אנימציה תזכרו במוזיקה שמלווה סרטוני דיסני כדוגמה פרוטוטיפית, ושני דברים שמוזיקה עושה טוב במיוחד, והם קצת bifurcated, כלומר מתפצלים, יש את האלמנטים של הבניית הזמן, שזה גם הזמן של הדמויות עם פלשבקים, שמוזיקה יכולה לעורר את הפלשבק על ידי מוזיקה ששמענו, שהדמות שמעה בעבר, אבל גם הזמן החווייתי שלנו כצופים, האם הזמן עובר לנו יותר מהר, יותר לאט וכולי. והאלמנט אולי החזק ביותר זה העולם הרגשי, שגם פה הסאונד בעצם משחק על שני האלמנטים, גם אמור לשקף מה הדמויות חשות, אבל גם רוצה להביא אותנו לאיזשהו מצב רגשי מסוים. וכאן אני מנסה בצורה תיאורטית כמעט פשטנית ואולי אפילו תמימה להציע כמה שדות שבהם אפשר יהיה לבצע את שאלת החיבור בין ערוצי המידע השונים כדי לייצר משהו חדש, ואני כמובן לא אספיק לדבר על כולם. אני אלך משמאל למעלה, תכוניות למימדים קונוטטיביים, מיפויים קרוס מודליים, על זה אני כן אדבר 2-3 דקות, משום שזה היה גם נושא הניסויים שעסקתי בהם. אנחנו נרצה לדון בשאלת האובייקטים, או מה יש לנו, איפה יש לנו, יחסים במרחב ובזמן, אבל הרבה יותר חשוב ממה, אולי היחידות הסמנטיות, מה שנרבנס פה מקודם, שכמובן האובייקט היחיד הוא לא משמעותי, אלא הרצף וההבנה של התחלה וסוף בתוך הרצפים היא הבנה לא פשוטה. וכאן אולי אנחנו נרצה להכיל גם עקרונות ארגון שקשורים לתפיסה כמו גשטלט מצד אחד, אבל גם עקרונות אומנותיים שקשורים להרמוניה, לאיזון, לקונטרסטיביות, להדרגתיות, לגיוון, דברים שאנחנו דנים בהם גם ביחס ליצירות אומנות. שדה נוסף שנראה לי מאוד פורה באופן פוטנציאלי, זאת המילה ג'סטה שאני בכלל לא אכנס אליה, אבל המילה אפקט כמילה שהיא, עוד לפני שאנחנו דנים ברגשות, האם מדובר פה על כעס, על עצב,
על חרדה, אנחנו מדברים על משהו הרבה יותר בסיסי, שמייצג, שהיתרון שלו שהוא רציף. זאת אומרת, העניין האפקטיבי זה איזושהי הצלבה בין תחושת נעימות, שלכל רגע ורגע יש לנו איזה דיווח פנימי כזה, נעים לי, לא נעים לי, ועוררות, בין אם זה עוררות של אנרגיה, ובין אם זה עוררות של מתח לעומת הרפיה, והדברים האלה הם נמצאים בתשתית של גם הפיזיולוגית שלנו, אבל גם של ההבניה הרגשית הגבוהה יותר, ובגלל הרמת הפשטות והפשטה, דווקא זה יכול לשמש נקודת חיבור טובה. ואולי המילה הכי מורכבת בסיפור הזה זה המושג נרטיב, כאשר אני לא אכנס לכל ההגדרות של נרטיב, אבל אני כן ארצה לשים את האצבע על דברים שקורים בתוך הנרטיב, שהם בעצם השבירות, נרמז פה על ידי ניה, שבעצם המקום הזה שאנחנו פתאום קולטים שמשהו לא בסדר, הוא הדבר המעניין. וכמובן שזה יכול לקרות ברצף הנרטיבי, אבל גם ברצף הצילומי וגם ברצף המוזיקלי, ואפשר יהיה לראות איך הדברים כן או לא משתלבים. אז אם נדבר רגע על העניין הזה של cross-modal correspondences או cross-sensory correspondences, שהרעיון הוא מיפוי ממימד חושי אחד לאחר, אז כמו שמרקס מגדיר לנו את זה, אנחנו מדברים על מצבים שבהם המידע שמגיע מערוצי החישה השונים הוא מידע אנלוגי, והוא מתייחס לאובייקט ולמימדי האובייקט. אם לתת דוגמה, כשאתם רואים מולכם כדור מאוד גדול, יש לכם הבנה מאוד טובה מה אתם צריכים לעשות בגוף כדי לתפוס אותו, יש לכם ניבוי לא רע מה הוא ישקול, יש לכם ניבוי לא רע מה יקרה כשתקישו עליו. כלומר, הדברים באים ביחד באיזה מין חבילה שהיא נובעת בעיקר מסטטיסטיקות של התנהגות בעולם, וזה כמובן גם תלוי תרבות. אבל משני צידי הסטטיסטיקות האלה של איך דברים מתנהגים בעולם, יכול להיות גם עקרונות קידוד משותפים ברמה העצבית, אם אנחנו מדברים על עוצמת סאונד ובהירות בהירות של אובייקט, או מהצד השני המופשט יותר חיבור סמנטי, כמו המילה גבוה, שמייצגת גם גובה במרחב, גם פיץ' גבוה בשפות מסוימות, אבל גם משהו הרבה יותר מטאפורי, למשהו רוחני או למשהו טוב, ולכן זה מאפשר לנו לעבור מהדבר הסנסורי לדבר הרבה יותר מורכב ועולם קונוטטיבי הרבה יותר עשיר. וזה מה שווקר, את השלב ביניים פיטר ווקר מציע לנו, כאשר הוא מדבר על זה שבעצם אנחנו יכולים לדבר על סקלות סמנטיות מהסוג שאוסגוד מעלה, מימדים סמנטיים, שאנחנו יכולים למקם את הדברים החושיים על הציר שלהם ולייצר במכה אחת בלוק אחד של חוויה. ואם נסתכל רגע בתרשים, אז אנחנו, אם נחשוב רגע על השמיעה, כשאנחנו שומעים צליל גבוה ואין לנו שום מידע ראייתי, איזה עוד אינפורמציה אנחנו נוציאים מהמידע הזה של צליל גבוה? אז במרחב האודיטורי אנחנו אולי נגיד שזה גם עם גוון צליל מסוים, אנחנו חושבים אולי על החליל, אבל יש פה המון מרחבים שהם בכלל לא אודיטוריים. אנחנו נחשוב על גובה מרחבי, אנחנו נחשוב על אובייקט קטן כמובן, נכון? ברור שגבוה זה קטן. הרבה פעמים אנשים מזהים צליל גבוה כצליל בהיר, שזה ויזואלי לחלוטין, וכל מיני תכונות שחלקם יותר ברורות. אם אמרנו קטן, אז אמרנו גם קל ובעל מאוד, נע מאוד מהר וסין וכולי. כלומר, אנחנו מקבלים unblock ברמה, במכה אחת, רשת אסוציאציות שהתחלנו מגירוי חושי אחד שיכול לייצר את כל העולם הזה. מה שאנחנו עשינו במחקר שלנו היה לתת למאלתרים מימדים ויזואליים, במקרה הזה בהירות, גודל וחדות, וביקשנו מהם לאלתר קטעים קצרים שמייצגים את המימד. זה אחרי שמחקרים קודמים עשו לא מעט עבודה על צלילים בודדים, כמו להשמיע צליל גבוה ולראות את הניבוי של אנשים על המימדים שדיברתי מקודם.
במין מערך מחקר כזה אתה יכול לנתח את התכונות האקוסטיות של הנגנים, לבדוק את מידת המתאם, שהם, האם הם כולם משתמשים בפיץ' גובה צליל לצורך הבעת גודל לצורך הדוגמה, וכמובן לבדוק עד כמה נבדקים שלא יודעים מה נוגן מקשרים את זה חזרה למימדים. עשינו מחקרים כאלה על אובייקטים סטטיים, ולאחרונה התחלנו לעשות דברים כאלה באובייקטים דינמיים יותר. אני לא אדבר על המחקר שלי, למרות שזה היה הכי קל והכי פשוט, ואולי אפילו הכי מעניין בשבילכם בשעה הזאת של היום. אני כן רוצה להראות לכם דוגמה שעובדת על הרעיון הזה, על הקונספט הזה. זו דוגמה של אוסקר פישינגר, שהיה צייר וקולנוען ניסיוני שחי בשליש הראשון של המאה ה-20, ויצר בשנת 37 כמה סרטים ניסיוניים. אחד מהם נקרא אופטיקל פואם, והוא על הבסיס של רפסודיה הונגרית של ליסט. לא היה לנו המון זמן, הייתי מראה לכם אותו ללא סאונד ועם סאונד, אנחנו נעשה את זה במפוצל, זה יתחיל קצת בלי סאונד, ויוסיף, אחר כך אני אוסיף את הסאונד. אני רוצה שתשימו לב למה שקורה על המסך. זה בסך הכל יהיו עיגולים, והעיגולים האלה הם יופיעו בגדלים שונים, בצבע שמשתנה בבהירות שלו, במיקומים שונים בחלל, וזה בערך מה שרואים, יותר עיגולים, פחות עיגולים, גדולים, קטנים, והצימודים שאתם תראו הם אלה שמדברים על המימד, על החיבורים האנלוגיים הפשוטים של משהו שתואם. כשיש עיגול גדול, אתם מן הסתם תשמעו עוצמה יותר חזקה, פיץ' יותר נמוך, כשהעיגולים למטה, הפיץ' יותר נמוך, גוון שוב קשור קצת לתזמור, במקור היצירה היא לפסנתר, פה משתמשים בתזמורים, אז זה מאוד מאוד מתואם. עוד דבר שמאוד חשוב לשים לב אליו, זה בעצם מה המוזיקה תורמת. וכל אחד יגיע למסקנות שלו. אני מציעה שני דברים. אחד, כמובן האלמנט הרגשי, אבל הדבר השני זה בעצם התחושה שהעיגולים לא מופיעים, ברגע שיש מוזיקה, העיגולים לא מופיעים באופן שרירותי. יש לנו ניבוי טוב מתי הם יופיעו, וזה משנה את כל התמונה. אפשר להפעיל. אוקיי, מפאת קוצר זמן אני עוצרת. ובזמן שנשאר לי, אז בעצם מה ש... לא זז קדימה. קודם כל, מה היינו עושים אם היה לנו המון המון מידע על הדברים האלה, הצירופים האודיו-ויזואליים התואמים? אז קודם כל היינו רוצים לחלץ את ההבנה עוד יותר טובה, לא רק של העולם הטבעי, אלא העולם התרבותי של הסטטיסטיקות האלה, כדי לראות איפה משתמשים בצורה תואמת בין אודיו לויזואל, ואיפה עושים מניפולציות של אי-התאמה.
בזמן שנשאר אני אראה לכם עוד סרטון אחד, זה סרטון פרסומת שנותח לראשונה על ידי ניקולס קוק בספר שלו Music and Multimedia, ואני כבר אתן לכם את הפאנצ'ליין של הסרטון. הסרטון נגנב ממני הטקסט שלו, אבל בסדר, תריץ אותו, לא אתן לכם את הפאנצ'ליין, תבינו אותו לבד. יש לנו אותו? עם מוזיקה. מההתחלה, מההתחלה, מההתחלה. תתרכזו כי המון פריימים עוברים מהר. Citroen ZX 16 valve turns heads even when it's standing still. On the move, the ZX will show you a new perspective on performance. The new Citroen ZX 16 valve. Everything about it says quality. Okay. אז בשתי דקות שנשארו לי פחות או יותר, תשאיר לי את זה, מעולה. שתי דקות. דקה. אני רוצה להקריא את הטקסט. הטקסט היה: The new Citroen changes your perspective on performance and גורמת לך לסובב את הראש. ואם היה לי דקה וחצי, מה שאין לי, הייתי מראה לכם כמה דברים. אחד, שכאן יש מצבי תאום שבהם מצד אחד המכונית שמזוהה עם המוזיקה עוקבת אחרי הקונטורים של המוזיקה, כשהמוזיקה עולה המכונית מטפסת, כשהמוזיקה יורדת המכונית יורדת, אבל לקראת נקודת ה-C גם וזה בניגוד לזווית צילום שהיא כל הזמן עולה. אוקיי? והנקודת ה-C היא מובילה אליה גם העלייה המטאפורית והלא מטאפורית, אבל גם המוזיקלית. ולמרות שנראה לי שאני אקבל פה פעמונים, אני כן אעלה כמה נקודות. אם היה לנו AI חזק, יכול להיות שהיינו מבקשים ממנו להציע לשוט הראשון עם ההרים העתיקות מיקומים ודברים דומים. היינו רוצים לסמן מקומות שבהם הרצף הצילומי נקטע. ומה שהוא לא יעשה, זה הוא לא ייתן לנו את הסלייד האחרון, שזה הפרשנות. שזה בעצם, יש לנו פה משולש שבין טבע, אומנות וטכנולוגיה, ובהתחלה נראה שהמוזיקה של מוצרט היא נוגדת לטבע ולאומנות, אבל בעצם ב-change of perspective אנחנו מגלים שבעצם המכונית היא לא רק מוצרט לא תורם לנו רק את המהירות ואת החיות, אלא גם את העובדה שבעצם המכונית היא לא פחות יפה מהאומנות, והיא אפילו יפה ממנה, כי היא דורשת פה פרספקטיבה חדשה של ביצוע, מבחינת הביצוע של הנגינה, רמת המהירות והדיוק והאיזון בין החלקים וכל מה שכרוך בכך. תודה רבה.